מה קורה חברים? ערוץ גורשטיין פליי, קדימה. ממשיכים? ממשיכים? מה צריך לעשות שם? לא זוכר. מזמן לא שיחקתם. משפך לקחנו. יש לי עכשיו את החבר'ה החדשים, הירוקים האלה, זה החבר'ה החדשים. איפה אני נמצא? אין לי שם שק. מה זה? מה זה המקום הזה? זה איפה שהיינו. ולרדת לפה למטה. פיתו, אוקיי. לרדת למטה. בואו חבר'ה, אתם באים. הופ. על הביוב הזה, איך שאני מבין, אסור לי לדרוך, כי יהיה פה בלגן. פה אתה עושה ככה. אני צריך עוד 3 בועות כאלה. או, כמה חברים יש לי פה. יש לי 2 כאלה, אני צריך 3 בועות בשביל לעשות את המשימות, כאלה משימות שלא הצלחתי לעשות בגלל שאין לי את האלה. בגלל שאין לי בועות, מה זה? בשירותים, נו באמת. כאילו עברנו דרך כל הביוב של הבית לשירותים. אלוהים משום, מקווה שזה נקי לפחות. מי זה? הג'וקים האלה. זה שירותים, זה מים, זה חוד. השאלה אם יהיה פה חבר'ה חדשים, כי כל מפה חדשה יש פה חבר'ה, זה לשמה זה? תמונה? לא יודע מה זה. אני אעזור לך, מה אתה בוכה? כן, אתה צודק 100%. מה עשית פה? תראה, כל התווי כביסה האלה, מה עשית איתם? אוי, זה חופר. לפתוח את זה, אוקיי. מה זה אבל? תריס? זה תריס של איך קוראים לו? של האוויר. הבנתי. יכול שיש פה ריח לא טוב, בגלל זה הוא רוצה שאני אפתח. איפה כל החבר'ה שלי? זה שלי. פה למטה מה יש? אפשר ליפול לתוך האסלה וללכת לאנשהו לשם. טוב, את זה נראה עוד מעט. כמה צריך לאסוף כאלה? 900, וואו. 900 זה מלא, לא ליפול. 900 זה מלא. נרות, גם פה צריך לחסד פה נרות. הנה חברים טובים. זה של הסולם. אוקיי, זה החברים של הסולם. נעשה סיבוב פה, נראה מה מימום. זה לפוצץ. אלה כחולים. הנה חדשים. חשמל. זרם, אוקיי. זה בחור שעושה זרם, איך אני משתמש בו? למה הוא טוב בדיוק? הבחור שעושה זרם. יש פה עוד למטה. רגע, בוא נעשה פה קודם למעלה, נראה, צריך לעבור אחד אחד ככה. הופה, לפה. איך תקפסת? צריך להדליק את כל הנרות, זה ברור. צריך לתת לו פה את כל הנרות, זה ברור. פה מה? שכחו משהו. בוא, אוקיי. זה אני שובר, נסתובב אולי פה למטה קודם כל, נאסוף את כל החרטות האלה. נרות צריך לחסל. לא לחסל, צריך לקחת. 900 כאלה צריך לאסוף. מים אסור לדרוך. מים אסור פה לדרוך. פח אשפה משהו, להזיז את זה קדימה. אופה. אז זה איך קוראים לו? סוד. איך עולים? עם זה, אבל אין לי מספיק כאלה ירוקים. אין לי מספיק כאלה ירוקים. אולי מפה? אי אפשר. להעביר ככה, שכחתי. נו. איך מעבירים את ההוא? ככה, אוקיי, שכחתי. עדיין אפשר, כמעט, חסר לי עוד קצת. חסר לי עוד קצת ואני יכול לעשות את זה. מה זה העוגה הזאת? תודה רבה. הנה חשמל. זה לכאן, לא? לא. זה? הנה, משהו איתם, מה הוא עושה?
הנה, זה צריך להעביר איכשהו... צריך איכשהו להעביר אותם. יש לי 7 כאלה, מה הבעיה? הנה החשמל, רגע. אוקיי, נדלקתי את המנורה. השאלה אם החבר'ה נשארים שם לתמיד או מה? או שהם אחר כך חוזרים איתי? רוב הסיכויים שנשארים פה. כי אם אני מנתק את זה, המנורה מתנתקת, נראה לי ככה. רוב הסיכויים שזה מה שקורה. טוב, בואו ניקח פה. אוקיי, מה זה פה? בר של מישהו, חבר'ה פה נהנים, סבבה לגמרי, למה לא? אופלה. עוד כאלה, מצוין. מה קרה? לא יודע מה קרה, בסדר, מה שתגיד. זה. אלה צריך מלא כאלה, אלה טובים. החבר'ה האלה נותנים לך לעלות למעלה, אתה רואה? תמיד בגובה. זה מצוין. את זה אני לוקח. זהו, פה בעיקרון סיימתי את האזור הזה. את האזור הזה פה למטה בעיקרון סיימתי. מה שכן, החדרון הזה ממש קטן, השירותים זה משהו קטן, זה אין מצב שירותים ענקים. אין פה מצב שירותים ענקים. זה לשבור. זה אני אקח על הדרך. אפשר ללכת כבר למנורה הזאת שם אחר כך. זה אני גם אקח, זה אני גם אקח. את כל האזור הזה סיימנו. כן, את כל האזור הזה פה סיימנו, זה סיימנו, זה סיימנו. אחלה, מצוין. מפה יחסית קטנה, לעומת המפה שהייתה לפני כן, שהייתה ענקית. זאת יחסית קטנה, מה קרה פה? מה זה? פרי פרי, פרי פרי. צריך פה עוד, חסר לי חבר'ה, הוא רוצה להזיז את זה לאנשהו לשם. כמה אני צריך פה כאלה? 8, אני יש לי... כמה זה? 8 כאלה, אני יש לי 3 רק. אני צריך לאסוף עוד מלא כאלה. טוב, הנה משימה ראשונה, צריך לאסוף פה את החרטות האלה. צריך לאסוף את החבר'ה. צריך לאסוף פה את החבר'ה. בואו נעשה פה גם סיבוב למטה, נראה מה יש. פה סיימתי. את הלמטה, רוב הסיכויים שסיימתי הכל. נשאר לי פה כמה, סליחה. פה נשאר לי עוד כמה נקודות במבוך הזה. הנה עוד זה מנורה, יופי. שאלה כמה מנורות יש פה. יכול להיות שיש פה 5 מנורות, יכול להיות שיש פה 25. לעוד כאלה סגולים, כמה יש לי? 7, צריך עוד אחד. לזה הפח. מצוין. כל האזור הזה סיימתי, עכשיו נשאר את כל האזור למעלה. קומה ראשונה, קומה שנייה, כמעט סיימתי הכל. קלה קלות, זריז. זריז אחוז שני. זה גם, זה גם, זה גם. זה לפה. הנה יש לו שם למעלה. למעלה, פה יש לי קומה שנייה. זה אני גם אקח. משחק טוב. משחק טוב, אני אגיד את האמת. פה גם לקחתי הכל, פה גם לקחתי הכל, עכשיו צריך איכשהו לעלות למעלה. צריך איכשהו להתחפף למעלה, איך עושים את זה? פה יש עוד. פה צריך 8 בשביל הבחור פה. כן, חסר לי עוד אחד, יאללה, חסר עוד אחד בשביל הבחור. ואז אי אפשר להזיז את זה, שזה המשימה הראשונה שאנחנו עושים. זה מה זה? הקופסה להזיז זה שיהיה גשר. קיצור דרך.
בואו נעלה פה למעלה. לאט לאט פה נעלה למעלה. מפה התחלתי. בואו נעלה פה על הקופסאות. עכשיו כביכול אספתי מלא דברים, אז יש לי כל הדברים האלה לעלות למעלה וכל מיני קיצורי דרך שאני יכול לעשות. זה לשחרר, הנה זה שחררתי עכשיו, אני יכול ללכת לבחור. מה זה הגוש הענק הזה שם? זהב 900 צריך, זהב 900 זה מלא. הנה קיצור דרך, הנה קיצור דרך, או מצוין, ישר אליו. מצוין, קטלה נראה. זה אני אקח, זה לשחרר, עוד קיצור דרך לענות לפה, מצוין. זה צריך להפיל שם אני רואה. אוקיי, לפה, לא, מה אתה עושה? אלה, מזל שיש פה את הדבר הזה. מזל שיש את החוט הזה פה. אני בגדול צריך לפתוח את הצינור האוויר הזה. ונטיליישן, איך קוראים לו? אם מישהו הולך לשירותים, אז זה מוציא את כל הריחות כביכול. זה לקחתי. או, תראי כמה צבא, איזה צבא ענק יש לי של החבר'ה האלה. אופה, מה זה הגושים האלה פה? לא נראה טוב. זה לא נראה טוב, עוד, בבית, עוד בשירותים. עוד בשירותים, יאללה. מה עשיתם פה? עכשיו נלך לבחור פה, להציל אותו, להזיז אותו החרטה שהוא רוצה. קודם כל נסרוק פה את השטח. הלאה, פה אני עוד מעט גם אסיים את האזור הזה. האזור הזה כמעט גמור. הנה קיצור דרך. מצוין, בוא'נה, הצד הזה כמעט גמור. מפה מאוד קטנה, השטח מאוד מאוד קטן. תראה, כבר כמעט אספתי הכל. יש לי פה קצת לסרוק את השטח, פה קצת לסרוק את השטח, בגדול זהו. מפה מאוד מאוד קטנה. לעומת המפות שהיו לפני כן, זכרת ברת. זה מה זה הגושים האלה, לא מבין. שערות, שמה שערות, מה יש שם? אופה, ישר נעלה פה למעלה, נראה מה יש. נסרוק את השטח כמה שאפשר, חכר, הנה עוד פעם מהחשמל שלי. אדומים נותנים מלא, אני לא מבין למה כל כך הרבה אדומים. אדומים פשוט נותנים פה בשפר. זה קיצור דרך. זה קיצור דרך מלמטה עד למעלה, מפה אתה עולה לשם, שם לא פתחתי גם. איך פספסתי? חכה רגע, אתה שם. את זה צריך להעביר לכבל לשם, זה ברור, אבל שם פספסתי איזה משהו, איך אני עושה את זה? שם פספסתי משהו. הנה פה, אתה רואה? זה עוד קיצור דרך, יאללה. אני אלך קודם להזיז לו לבחור את החרטא הזה, אחר כך אני אעלה לפה עוד פעם. יש לי את כל הקיצור דרך מפה לשם, זה צ'יק צ'אק. ואני מגיע לכאן, אין שום בעיה. אולי אני אלך לפה קודם כל? להזיז את זה? או שזה לא זז. לעזור לו. לפתוח את זה, כן, אני יודע, אני עוד מעט פותח את זה. זה המשימה העיקרית. לפתוח לו את החרטא הזה, אין שום בעיה, אחר כך אני אפתח לך את זה שתי דקות, תן לי רגע פה לראות מה אני עושה עם עצמי. ואז אני אפתח לך את זה בלי שום בעיות. הופה, לפה, זה לעלות. הבעיה במשחקים האלה שאתה לא רואה לאן הוא נוחת. זה מאוד בעייתי, אתה צריך ממש לנחש לאן הוא קופץ ואם הוא מגיע לשם או לא. אין את הצל, אתה רואה שאתה קופץ, פה יש את הצל ויש כאלה מקומות, מה שם זה גבוה, אין צל, אתה לא יודע איפה אתה נוחת, זה בעיה. יאללה, אני אזיז לו את החרטא הזה. משימה ראשונה. להזיז את החרטא הזה. לפה, אתה רואה, זה הייתי צריך לפתוח, ככה או ככה, לאן אבל לוקחים את זה?
שירותים מאוד קטנים תכלס. שירותים פה, כיור, איפה המקלחת, או שזה רק שירותים? לשם, אבל דלת סגורה. איך הוא ייקח את זה עם הדלת סגורה? מוזר. אולי צריך אפשר לפתוח את הדלת הזאת. זהו, פה הם תקועים. אז אני צריך עוד לפתוח את הדלת, יאללה. Good morning. אני צריך לפתוח את הדלת וזה יהיה המשך, בטח שם בפנים יש את ה... איך הוא לא? את המקלחת וכל הדברים האלה. בוא נאסוף פה. נאסוף פה מה שאפשר לאסוף. ואז נלך לפתוח את החרט הזה. בוא נשא צבא ענק. זה צריך. זה צריך. זה צריך, או, יש פה מלא מקומות שלא הייתי בהם. זה חוט לאן שהוא לאן. זה איזשהו חוט שלוקח אותך לאן שהוא. אבל רגע, חכה עם החוט הזה. בוא נלך לפה קודם כל. נאסוף פה מה שאפשר לאסוף. כל הגלילים האלה עכשיו נעיף אותם. זה עוד נר. מי שם נר? אבל איפה שהנייר אתה עולה את הנר. משוגעים יכולים לשרוף אותו. חופשי זה נשרף. הנייר אתה עולה את חופשי נשרף. אני אגיע לשם או לא? זאת השאלה. אם אני אעלה ממש עד לשם, יכול להיות שאני אצליח להגיע לחרטה הזה, למנורה הזאת. כן, אני מצליח, מצוין. איי איי איי, נשאר לי משהו בקטנה, נו, אתה עושה צחוק, יאללה, איזה באסה, עוד נהיה מילימטר. מילימטר נשאר. טוב, בוא נלך לצד השני אז. נלך לפה. זוז רגע אחי. נצליח עוד בועות. הלאה, זה לכאן. זה לכאן. ופה. אי אפשר. הלאה, זה. אל תשחק אותנו. טוב מאוד. זה לפה. נלך עכשיו לכיור. נראה מה זה החוט הזה שם. זהו, פה לקחתי הכל. צריך להגיע למנורה. למנורה איך מגיעים? בינתיים אין לי שם שמושג. אבל בעיקרון עשיתי כמעט הכל. אני אלך עכשיו לפה, לכיור הזה. הנה עוד אחד. אני הולך לכיור הזה עכשיו לרדת למטה לראות, אולי יש מג'וקים משהו. כמה כאלה יש אני לא מבין. כמה מנורות יש אני צריך לפוצץ, זאת השאלה. לפה יכולים. איפה, אני לא מצליח מפה, אני לא מצליח, זה איכשהו מלמעלה. זה איכשהו מלמעלה צריך, הנה עוד אחד. יופי, כולם, מצוין. מצוין, הנה, ראית? זה עשיתי, זה עשיתי. עכשיו לא פה למעלה. לקחת את החרט הזה, זה טוב. זה נותן לך איזה 500, 100 או 200, משהו כזה. זה נותן לך ממש הרבה. לא, לא 500 ולא 100 ולא 200, חרטה. נותן לך ממש קצת, את האמת. בוא נלך לכיור. או שזה סתם הורידו אותי למטה. לא, זה סודי, משהו סודי. או, מעטפה. מעטפה, רגע, אין פה את הבחור עם המעטפות. זאת אומרת שיהיה המשך. יהיה המשך. מי זה שיושב פה מסכן לבד? מה יש לו? לפחות יש פה מנורה לידו. טוב, זה, צריך עכשיו את החבל הזה. למנורה? בינתיים עוד אין לי איך להגיע, יש מצב שצריך לעלות איכשהו למעלה, כאילו מלמעלה, מאיפה שמשם לקפוץ, טק, ואז אתה קופץ את המנורה הזאת. זה אופציה. זה נראה לי מה שאני אעשה. יופי, בדיוק לאן שרציתי. אחלה. פה צריך לאסוף את כולם, רוב הסיכויים שצריך לאסוף פה כמה שיותר, ואז כשאנחנו עוברים למפה הבאה, שזה הדלת הזאת שמה,
שם יהיה עוד כל מיני דברים כאלה שצריך לעשות. הלאה, אני עולה למעלה. 20 דקות עברו, כרציני, 20 דקות. מה זה? למה זה עובר כל כך זריז? יאללה. אולי מפה אפשר איכשהו לקפוץ על הפנס הזה שם. כן, זה יכול להיות הגיוני. לא, אבל צריך ממש להיות בחוץ. אולי פה מעלה. הנה מפה, הנה מפה. לא, איזה בסה, לא טוב, לא טוב, לא טוב, לא טוב. בוא נראה, אולי נעשה ככה, אה? אלה טובים, הירוקים האלה ממש קטלני. הנה, מפה אני יכול לקפוץ לשם בול. בלי להתאמץ, אופה. עוד 100. לא, תראה, כמעט 400 אספתי. מה לא? כמעט 400 אספתי. כן, אז בטוח יהיה המשך, אין מצב. בטוח יהיה המשך. בוא נפתח את החרטה הזה עכשיו. אספתי פה בעיקרון די הרבה, כמעט הכל, 100%. כמעט 100%. נו, איך פותחים את החרטה הזה? לפה. 1, 2, 3, יש לי פה מלא כאלה. יש לי פה מלא כאלה בול. יש 16, זה ים. יאללה. או, האוויר נכנס. מצוין. פוטטו, פוטטו, כן, נכנס אוויר, היית? סיילו, אה? סיילו, סיילו. יש לי עוד אחד פה. חכה רגע, סבאלה. סבאלה, רגע, סבאלה. את זה אני צריך לעשות בטוח. איך אני מגיע לשם אבל? לאחר את הזה, איך מה יש לו איזה... רחפן או משהו, אין מצב שהוא מגיע לשם. לא, זה לא יכול להיות. יש איכשהו לפתוח את הדלת עוד. אולי עכשיו אני הולך לפתוח את הדלת. כן, תראה, עברתי לצד השני. יאללה, נו, ואמרתי מפה קטנה, אסתכל. זה רק השירותים, וזה מחולק לעוד איזה, יאללה. עכשיו כאילו זה חדר של אמבטיה. סבון. מייבש מגבות. ויאכטה, שאתה צריך לקחת צירה. ורדיו, לתקן את הרדיו. יש פה מלא דברים, וואו, אני כבר שכחתי מה שצריך לעשות, האמת. מספריים, שולחן, להביא להם דברים. בסדר. אוקיי. שם שכחתי מה צריך לעשות, האמת, דוגרי. רגע, חבר'ה, חכו רגע. מאיפה להתחיל? זאת הבעיה. שמפה כזאת ענקית, אתה לא יודע מאיפה להתחיל. נאסוף את הוורודים, קודם כל. נרד פה למטה, בקיצור. נרד למטה. לאט לאט נאסוף פה את הדברים. שמפה כזאת ענקית, זה קשה להבין מאיפה, לאן, מי, מו, מה, כמה, למה, איפה, איך, מתי. על המים אסור לפגוע, במים אסור לפגוע, אופה, הנה עוד כבל של חשמל. הנה עוד כבל של חשמל. זה להביא לכאן, הבנתי מה צריך לעשות. זה אני אקח, זה אני אקח, זה אני אקח. את הכבל הזה צריך להעביר כל הדרך עד לחשמל שמה. את החשמל שמה צריך להעביר את כל הדרך עד לפה. זה המשימה הראשונה, בוא נעשה ככה. יש לי מלא חיילים. 22 של החשמל, 19 של זה, או. והוא אוסף, הוא אוסף, הוא אוסף, הוא אוסף. אבל מי בונה פה חשמל ליד המים? זה מסוכן, רצח. מי עושה דבר כזה? מה משוגעים? תכנון לקוי. מה לא? צריך 14. זה ממש לקוי הקטע הזה שהם שמו את החשמל ממש ככה ליד הדבר הזה. מייבש זה עובד. הלאה.
המייבש עובד, הוא בטח יעיף אותי לשם, לצד השני, רוב הסיכויים. בינתיים נחכה עם זה, הפעלתי אותו, זה כבר טוב. אני עכשיו הולך פה למטה, אופה, פה גם צריך להפעיל משהו. הם נשארים, אתה רואה? היה לי 19, עכשיו נשאר לי 9, ולקח לי מלא. צריך לאסוף עוד. צריך לאסוף עוד כאלה. קודם כל נחסה פה את הקטע למעלה. אופה, ספיצטיק, ספיצ, לא ספיצטיק. איך כל הדבר הזה? נו, לא, של האיפור, של הבחורות. הנה, גם זה מנקה את הפנים של האיפור שלכם. לא טוב, לא לקפוץ, חכה רגע. יש לי את הקומה פה, השאלה אם נמשיך עוד לשם, ואז לעלות לשם, ואז לעלות לשם, או שלרדת פה, בוא נרד פה. יש לי את הדברים האלה לעשות. צריך גם, גם את הדואר, איפה הדואר? פדו, הנה הג'קוזי הרי. הלאה, את הקומה הזאת נסיים. מה קרה? יש עוד המשך. וואו וואו, יש עוד המשך. יאללה, בוא נה, זה מפה ענקית אז. אללה, כי רשבתי רק השירותים, מסתכל מה זה, מפה ענקית רצח, זה ממש אזור שלם. הנה הדיסקו, כן, צריך את הדואר, איפה הדואר? לא, צריך לאט לאט, חכה רגע, צריך לאט לאט. נעבור כאן, נראה, ניקח את הדברים האלה. זה אפשר להזיז. מה צריך? לייזר. צריך להתארגן הלייזר לכאן. לייזר מה עושה? שעובר בטח את החרטה הזאת, היהלום. או משהו עם היהלום. זה אני אקח, זה אני אקח. פה למטה אפשר כבר לרדת, לנקות פה את השטח. זה מה שאני אעשה עכשיו. זה. כי הם עומדים פה, לא נותנים לי לזוז. יש צבא ענקי, תקל. כמעט, תראה מה, זה חסר עוד איזה 3-4 וזהו. באמת. בוא נראה מה רוצה סבא. טיטו, כן, אני פה. מה? לפוצץ את זה? את זה אפשר להוריד. זה קיצור דרך? מצוין, זה קיצור דרך לאזור הזה, אוקיי, פתחתי פה. פתחתי פה קיצור דרך, מצוין, צריך לייזר. כמה זמן עבר לו? תראה מה זה, הזמן עף, אחי. הזמן עף, הזמן עף. לא סתם הורים שנהנים, הזמן עף, במיוחד פה. במיוחד פה, במשחקים האלה. לקרטון. מה לא? למה כמה צריך כאלה? בדרך להזיד לצד השני. זה עוד קיצור דרך עלייה. צריך לייזר לחפש איפשהו. זה אני אקח. האדומים יש לי מלא. האדומים יש לי 24, זה טונה. איפה הדואר? צריך להיפטר מהדואר. יש לי גם שם למעלה, לא לשכוח. יש את זה גם. 16. 20 יש לי. אני יכול להפעיל את זה גם תכלס. איפה הדואר אבל? זה אפשר לשבור. בלי שום בעיה. אופה, מה זה? זה לעזור לה לקחת את זה. לפה. ולאן? לשם היא לוקחת את זה. אוקיי, זה נפתח. זה הסירה. עכשיו נפתח הכל ופעם הבאה כבר נסתכל מה ממה.
הנה הדואר, מצוין. שלוש מעטפות צריך. זה לפתוח. זה רוצה להיכנס, זה רוצה לצאת. איך פותחים את הדלת הזאת? לא יודע. לא יודע, חברים, לא יודע איך פותחים את הדלת. חכו רגע עם זה. תעמדו שם, חכו רגע עם זה. בינתיים. זה קיצור דרך. אוקיי. זה עוד נראה לי. נשבור פה עכשיו. ניקח את זה, ניקח את זה, וזהו. פעם הבאה גם נמשיך. מפה יחסית גדולה. זה שלוש חדרים. זה גדול. זהו, נשאר פה עם החבר'ה במסעדה שלהם, ונמשיך מפה. נראה מה עושים, נאסוף את כל הדברים האלה, ונעשה כבר את המשימות. נתחיל לעשות את המשימות, כי יש פה מלא משימות. אתה צריך את המייבש מגבות, הפעלתי אותו. אתה צריך לפתוח איכשהו את הדלת הזאת, כי הם צריכים לצאת ולהיכנס. אתה צריך להתארגן על לייזר. אתה צריך בצד השני, יש לך את המכונות כביסה, כל הדברים, וגם שם צריך לעשות איזה משהו. יש לך פה מלא דברים לעשות. מפה ענקית, חשבתי קטנה, אבל היא ענקית רצח. נתראה, ויאללה.